שלום לכולם, אלי וולפסון, דאטה ארכיטקט בקליק ישראל. בסרטון הקודם דיברנו על Active Intelligence, המעבר של קליק מ-BI פסיבי שמתחקר נתוני עבר, אל BI שמניע אותי לפעולות. בסרטון הזה נראה בפועל את הפיצ'ר הראשון, פיצ'ר חשוב מאוד שנותן למשתמש הסופי את הכוח לתזמן התראות לו ולמשתמשים נוספים בצורה פשוטה. לדוגמה, אני מתחקר ורואה שירדתי במחירות, שחרגתי בהוצאות, שסחורה נגמרה. אני לא צריך מעכשיו לפתוח כל יום את המודל לבוא ולתחקר שוב את מה שמעניין אותי, אלא אני יכול לתזמן מעכשיו התראה לי ולמשתמשים נוספים על מה שאני רוצה לתחקר. אז אני אתחלק את ההדרכה לשתיים, כרגע נראה ממש את ההגדרות הפשוטות, ובהדרכה הבאה נראה דברים מתקדמים יותר. לצורך העניין יש לנו כאן מסך מחירות, אני מזהה שיש לי ירידה במחירות, בקפסולות, אני רואה את זה באדום, ואני עכשיו מבין שאני רוצה לתחקר את הדבר הזה, ירידה במחירות. אז בצורה מאוד פשוטה, אני יכול לעשות קליק לימני, alert, create new alert, ואני רואה כרגע המסך מחולק לשלוש, עולם הדאטה, ההגדרות שאני רוצה לעשות, וההפצה. מבחינת הדאטה שני דברים חשובים, תשימו לב, אני רואה כרגע את הקפסולות וכמה מכרתי בפועל, אבל זה לא מבוסס אובייקט, זה מבוסס דאטה, זאת אומרת שאני רוצה להגיד, אני בכלל לא רוצה לתחקר את זה לפי קטגוריה, אני בכלל רוצה לתחקר את זה לפי לקוח, ואני בכלל גם, לא רק שאני רוצה לתחקר את זה לפי לקוח, אני גם רוצה לראות בכמה ירדתי לכל לקוח, אז אני מוסיף גם מדד אחר, ואני יכול להחליט האם הדבר הזה שאני רואה על כל לקוח כמה ירדתי, זה יהיה עם הבחירה שלי לפי הקפסולות, הקטגוריה שבחרתי, או לא, או בכלל לפי בוקמרק. אז גם עם הבחירות שלי וגם מבוסס דאטה ולא אובייקט, אפשר לתחקר את כל הדאטה. הדבר השני, אני עובר לקונדישן, כאן אני בעצם מגדיר איזה הגדרה שאני רוצה, למשל כאן אני מגדיר שכל לקוח שמחר מעל 30 אלף, אני רוצה לראות בכמה הוא ירד במחירות, הוא מראה לי אם אני שואל, כי אני רואה שזה באמת ההגדרה שאני רוצה לעשות, אני יכול לעשות next ולראות when data is refreshed, או בהגדרות אחרות, ולשלוח את זה לי או למשתמשים אחרים, אני עושה next והנה הוגדרה לה האלרט, אני יכול, אפשר לעבור ולראות איך הדבר הזה נראה בפועל. אז הנה המייל שאני מקבל, אפשר במייל באפליקציה עם רשימת הלקוחות, כמה הם ירדו בכל שנה, וגם קובץ CSV. ראינו איך משתמש בודד, מגדיר לו ולמשתמשים נוספים, התראות, יש למה לחכות, בהדרכה הבאה נראה הגדרות הרבה יותר מתקדמות. תודה.